אנחנו ממשיכים הלכות חנוכה. אני בקרתי ללמוד דף את חזון עובדיה כדי להדגיש לכולנו את האסון הגדול של הפילוג בתוכנו, שעל כך עובדיה היה כל כך משקיע את המאמצים שלו, ואני מוכר ללמוד את ההלכה הזאת, חידוש עובדיה, מה שלא לא כל אחד סבור כמותו, אבל פה אנחנו למדים עד כמה היה יקר לו התורה, כמה הייתה איתו יקרה התורה בשיעור לימוד. אני אקרא לכם ככה, בחזון עובדיה, בית כנסת שמתקיים בשיעור תורה בכל יום בערב, מיד אחר תפילת ערבית עם קהל המתפללים, כיצד ינהגו בימי חנוכה? אם אין כל חשש שכל יחידי הקהל ילכו לעזרות פירות, חנוכה ביתם, ומיד יחזרו לבית הכנסת לשמוע את השיעור כמו בכל יום. יותר טוב שילכו להדליק נרות חנוכה, זה מיד התחלה ויחזרו לבית הכנסת. אבל אם יש חשש שמקצת מן המתפללים לא יחזרו לשיעור, כגון שדירותם רחוקה מבית הכנסת, יקיימו את השיעור כמדי יום ביומו, ואחר השיעור ילכו להדליק נרות חנוכה בביתם. נדמה לי שהפוסק היחידי שפסק את ההלכה הזאת זה היה עובדיה, שהוא כל כך יקר אצלו השיעור, כדאי שנשים לב מה שהוא אומר, שכל כך יקר השיעור אצלו, שילכו ללמוד איזושהי שאלה, למה? בגלל שהיום, זאת אומרת, נרות חנוכה, אף על פי שהמצווה היא כתוב בשתשכח חמה, אבל בימינו אפשר יותר, יש שתי סיבות, אמנם פה וכאן, הוא סומך על הכתוב של השיטות שסוברות שיש שני מצוות, יש מצווה אחת של פרסום הניסה הזה בתוך חצי שעה, ויש עוד עניין של העניין הזה של חוות ההדלקה, לגב אדם יש פרסום הניסה, עכשיו ככה, אני אקרא, אבל לכולל הוא נהג אחרת, למה? הוא סומך עליהם שנולדו בבית, כדאי שגם זה נפנים. המנהג שנהגו בכולל בימי חנוכה, שהאברכים מפסיקים מלימודם בעוד יום בשעה 16:00, הולכים להתפלל מנחה מעריב בית הכנסת, ואחר כך מדליקים נרות חנוכה בזמן צאת הכוכבים בנמת כל בנותם, הוא מנהג מיוסד על ידי פז ואין לערער עליו. אף על פי שברוך השם עכשיו, בשנה הזאת יש חיזוק יותר, אני רואה שהנכדים שלי חזרו לישיבה, או שאפילו לא, אני לא יודע אם הם באו להדליק נרות בבית, אני לא יודע, יש הרבה ש... זה כן דיברו כבר, אנחנו... אז למעשה היום ש... אני אקרא כמה שכתוב כך. אמנם מצד אחד היו כאלה שרצו שהכולל לא ילך הביתה, על כך מחר הרב מביא פה, אני אקרא קצת מה שכותב פה. הנה המנהג בארץ ישראל, ברוב ככל הכולל בימי חנוכה שהאברכים מפסיקים מלימודיהם בעוד יום, בשעה 16:00 הולכים להתפלל מנחה מעריב בית הכנסת ומגיעים לביתם בערך בשעה 17:00, שזהו זמן משתשכח חמה אל נצאת הכוכבים. ומדליקים נרות חנוכה בממד קוד מיתם, אמנם יש שטוענים כנגדם, שזה נכון, משום ביטול תורה. לזכור טוב עד כמה חשוב לימוד תורה בחנוכה במיוחד, כיוון שבחנוכה היה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הניסים בגלל שהם באו להשכיחם תורתך, אז כמובן שזה, אנחנו צריכים להתחזקות כמו שאומר רבך, ההתרשלות הייתה בעבודה, והיה צורת מסירות נפש, לכן העונש היה בעבודה, ומסרנו נפש לעבודה, לכן לדורות אנחנו מתקנים את זה בדרך, בעלי עבודה לא בגוף. זה לא כמו בפורים ששם נהנו מסירות ראש הרשעה ותקנו את זה על ידי הצומות, ולכן לדורות אנחנו צריכים לתקן את זה על ידי אכילה ושתייה לשם שמיים, זו עבודה אחרת, ועבודה כולה רוחנית, והתורה. אז לכן היו כאלה שטענו ביטול תורה, שהיה להם להמשיך בלימודם כמנהג בכל יום, ויאמרו לנשותיהם להדליק נרות חנוכה במקומם, או שאחר סיום שעות לימודם, ילכו לביתם בנר חנוכה, כמו שכתב המילים שבת, שבני הישיבה נוהגים להדליק נר חנוכה אחר שילמדו בבית המדרש. טוב, זה היה בחוץ לארץ ששם היו מדליקים רק בפנים, ובפנים באמת אין לזה משמעות משתשכח חמה. כן כתב בעל המאורות שבצרפת נהגו בני הישיבה להדליק נר חנוכה קרוב לחצי הלילה כשבאים מבית המדרש לביתם. דרך אגב צריך לראות איך למדו אז, קרוב לחצי הלילה חזרו הביתה גם בחנוכה. כשבאים מבית המדרש לביתם ונראה
שיש מקום ליישב מני גם כי מדובר בערוכים תלמידי חכמים שחסים בזמן הבא בביתם עובדים בעצמם גם בלילה כי יודעים מה שכתב הרמב״ם שאין אדם עובד רוחות רעילה בלילה ועיקר בכל תורה. בפרט שרבים מהם נהגים לספר לבני ביתם הנפלאות שעשה השם יתברך עמנו, משרישים האמונה בליבתם שזה חשוב מאוד לזכור שגם על חשבון לימוד התורה חשוב מאוד להשריש את האמונה בלב הילדים. כי אם אין אמונה ומושרשת בלבד הלימוד של האבא זה לא מספיק, אבא חייב, ושיננת לבניך אחר כך דיברת בר, אפשר פה להזכיר גם את הפסוק הזה. ושיננת לבניך ודיברת בר, שלח אתה כתב סופר, הרי היה צריך להגיד הפוך, דיברת בר, אחר כך שיננת לבניך, לא. אז הוא אומר, משרשים אמונה בלתיו, והאם לא עכשיו ומתי. וכן ראיתי לרון רבשום, זו מן היום בר בספר הליכות שלמה, שכתב שאף מי שתורתו אמנותו, שבכל ימות השנה חוזר בתמודה שלו ביתו מוכר בלילה, מכל מקום בימי חנוכה. יש לו נזדרז לשום הביתה מוקדם, ככל האפשר לקיים מצוות הדלקת למות חנוכה, מיד מצאת הקרוב. ואף על פי שמצאת הדין יכולה אישה להדיק אליו בביתו, הוא יוכל להקשיב בתלמודו, אף על פי כן, אין ראוי לעשות כן, וכתב שם. שהגרשה הזו הרבך נתרעם ביותר על מי שרצה להניג בימי חנוכה סדר לימוד רגיל בכל אלה אברכים כי הוא משל באותה שנה וידיקו לשתם חנוכה לצוות לחובה דלטה. כי לא טובים לנו מאבותינו שלא ביטלו תורה ועכשיו בית המדרש מימיהם. בכל זאת בימי חנוכה נזדרזו לקיים מצווה חלבה זו בעצמם לא לסמוך על השליח בזמנה כתיקון חז"ל. והביא מה שכתב משנה ברורה בשער הציון שבמצווה מוטלת על גוף האדם קיים לה מצווה בו יותר מבשלוחו. אין נחוש לביטול תורה. הוסיף בביאור הלכה שם שאם לא כן לא היו מורים מבטלים תורתם בשביל להכין בעצמם צורכי שבת. בן אמרו חזר לפרצל בו אישה מברכת לבעלה אבל אמרו חרום תבוא מהרה לאדם שאשתו מברכת לו. אני לא יודע להסביר את הרב שוב הזמן הזה, כי האישה חייבת בדיוק כמו האיש. למה זה נקרא שהיא שלוחו של הבעל, כמו שהבעל מוציא את אשתו, וזה לא נקרא שזה שלוחו אלא זכיר הוא אחד על, על שניהם. זה לא זכיתי לה ממה שהוא אומר פה. הוא אומר זה שליחות, למה זה שליחות? היא מדליקה באופן טבעי, היא חייבת כמו הבעל בדיוק. מצוות נר חנוכה, איש וביתו, זה איש וביתו, אותו, זה לא זכיתי להבין. למה פה זה נקרא מילא בשבת, שזה כל אחד ואחד יש לו מצווה להכין, אז יש, נותן לאשתו להכין בשליחותו שלו, זה שליחות. אבל מה, למה פה זה נקרא, כמו שהאישה לא נקראת שבעלה שליח שלה, אלא היא לא צריכה שליחות. לא הבנתי את זה, פה יש לי הערה נגד הדברים האלה ושלא זכיתי עדיין להבין את זה, השם יאיר עיניי של להבין את הדברים, אבל הכל פנים פה כתוב מפורש שמנהג הבתן היה שהבעל צריך להיות, האבא צריך להיות בבית בזמן הדלקת נרות חנוכה, גם בכהן. מי הוא? הבחורים הספרדים שלומדים בישיבה ימשיכו ללמוד בימי החנוכה כשאר ימות השנה ויסמכו על הוריהם שמדקים עליהם ביתם ויוצאים איזה חובה שבאה לעולם. טוב, זה אנחנו לא נגיד כמו הספרדים, אנחנו טוענים שגם הבנים שבישיבות חייבים להדליק בעצמם, ולכן כולנו מדליקים, אבל אני מדגיש את זה, את החילוק הזה בין אשכנזים לספרדים. על כל פנים, משהו, פה אנחנו רואים עד כמה חשוב העניין הזה של לימוד התורה. על השיעור הזה, שלהקפיד לשמוע את השיעור, נדמה לי שעד כמה שאני עברתי בכל הספרי ההלכה, היחידי שכותב שלא להפסיד את השיעור יותר חשוב מהדלקת נר חנוכה בזמן, אז זה מרן, כאילו כל כך אכפת לו על לימוד התורה. פה אנחנו מבינים למה באמת איחד כל כך את יהדות ספרד והשפיע שינה את המציאות שלהם. טוב, זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לראות כאן עוד נקודה מעניינת, מה שהוא סובר. הוא סובר על החיוב של פרסום הניסה, זה גם כחידוש של הרבה של מרן. במרן יש חידוש גדול בנושא של... טוב, אני אספר את האמת, שם הוא כבר לא יחיד.
שם יש עוד כמור, ומדי הרבה יום הזה גם סבר כמור, אף על פי שבהלכה הפשוטה זה חידוש מאוד מאוד גדול. אני אקריא לכם פה את החידוש הגדול. זה מתחיל מהדין של בית הכנסת. בית הכנסת מדליקים נרות חנוכה בין מנחה לערבית ומשקת החמה, שמדליקים בית הכנסת. יש דין להדליק בית הכנסת, כלומר שנהגו להדליק בית הכנסת. מה פתאום מדליקים בית הכנסת? אני, אז מורן לומד שהסיבה למה מדליקים בית הכנסת, פרסום הניסה. וכאן השאלה היא, זה אחד השאלות המעניינות ביותר. היו כאלה שלא, אני אמרת האמת, השנה שמחתי, ביקשו ממני שאני אדליק את הנר הראשון בית הכנסת, היה מישהו שרצה מאוד להדליק, אני שמחתי מאוד שהוא רצה ולא אני. אני עד היום לא ברור לי כלל וכלל הנושא הזה של בית הכנסת, אבל פה אני קצת אסביר עד מה יצא כאן. אני אסביר את היסוד הזה. מה מפריע פה? נרות בית הכנסת זה לא תקנת חז"ל, זה נרות חדשים. אולי יש רמז, אני הייתי מוציא כעת, אני חושב שיש אולי רמז למה שאנחנו כן עושים נגד מה שההלכה הפשוטה, אני נשאתי גם להסביר מה ההלכה הפשוטה, למה בית הכנסת זה לא מסודר לי בראש, אבל יש פה דבר, אולי זה יעזור לנו קצת להבין את זה. על החיוב של בית הכנסת. אני חושב, בנוסח של הניסים אנחנו אומרים, הדליקו נרות בחצרות קודשך. מה ההדגשה הזאת להדליקו נרות בחצרות קודשך? הרי ודאי שזה לא נרות המנורה, כי נרות המנורה לא מדליקים בחצרות. אמנם החתם סופר רצה להסביר מה זה חצרות קודשך, אומר ככה, כיוון שהנס היה בפנים, ואף אחד לא רואה את הנס, אז כנגד כל יום שהנס היה, הדליקו נרות בחוץ כדי שידעו שהנס בפנים. אבל זה לא כתוב בכלל בניסים שהיה נס חנוכה, על השמן, כתוב שם רק ניסים מלחמה. קשה לי לקבל את הנקודה הזאת, אלא מה? פה אני רואה שרצו לפרסם את הנס, הרעיון של החתם סופר אני לוקל אותו לחצאים. חתם סופר אומר שרצו לפרסם את הנס של השמן. וכיוון שאין דרך אחרת אלא להדליק בחוץ כדי לפרסם את זה, אני חושב שהנקודה היא קצת אחרת. רצו לפרסם את הנס של שלא לשכוח, את נס שהיה הניצחון וחינכו את בית המקדש, כמו שהמדרש אומר, במגילת תענית כתוב, למה מדליקים נרות חנוכה? ולא בגלל הנס, אלא בגלל שחינכו את המנורה. לא הייתה, המנורה נלקחה על ידי היוונים. ובאו החשמונאים והיו למנורה, הדליקו רק שפודים של מתכת, שציפו אותם בעופרת, בבץ, בדין. אז כדי לפרסם את הנס, לפרסם את הנס, את הנס, את הנס של הצורת, נס של חנוכת המזבח, לכן הדליקו נרות בחצות קודשך. זה היה הנורא, הדלקת נרות חצות קודשך, לפרסם את נס ההצלה ונס, זאת אומרת ש... אבל משם אני רואה שיש עניין לא רק איש וביתו, אלא משם אולי בא הרעיון הזה. אני חושב שכאן מצאתי איזשהו יסמכתא לפרש את העניין הזה, מה פתאום מדליקים בבית הכנסת. אני חושב משם קצת יסמכתא. כתוב, הדליקו נרות בחצרות קודשך. זה לא נרות של בית המקדש, זה נרות של פרסום הנס. משם הראיה לכאורה שאפשר לפרסם את הנס בכל צורה שהיא. וזה מה שאולי אפשר להגיד, מה שכאן החידוש הגדול. נוהגים, תשמעו טוב מה שכאן חידש. זאת אומרת, אני כתבתי בספר לגמרי אחרת מזה. כי אני למדתי את ההלכות וזה יצא לי בכלל לא ככה. הוא אומר כך, נוהגים במסיבות הנערכות באולמות בליל חנוכה, שמשמיעים בהם דברי תורה לקרב את ישראל לצום מחשבתם, להדליק נרות חנוכה עם הברכות בשם ומלכות בשם פרסום הניסן, ויש להם על מה שיסמכו.
הרבנים שלנו בדרך כלל נגד זה, חוץ מכמו שמביא... להדליק איפה? במסיבות חנוכה. במסיבות חנוכה להדליק? עם ברכה? עם ברכה. מי אומר זה? זה נגד מה שהרבנים שלנו מבקשו להבנק. הוא מביא מה שהיום זה מסכים איתו, אבל בכל השנים למדתי את ההלכות באופן שיטתי, לא בא בחשבון דבר כזה, כי זה לא בית הכנסת. אבל פה אנחנו רואים כמה חשובה, זה אותו סגנון. אם קודם דיברנו על כמה יקר לרובדיה לימוד התורה, לכן שהוא פסק גם כן הלכה מחודשת, ששיעור תורה לא מבטלים בשביל הדלקת נרות בזמן, אלא ממשיכים את השיעור ואחר כך הולכים להדליק. גם פה יש לו עוד הלכה, שאומר לפרסם את הנס, כמה זיקוי הרבים, זה המוטיב שלו, מי זה רב עבדיה של לזכות את הרבים בתלמוד תורה, לזכות את הרבים במצוות, זיקוי הרבים. אצלו היה, אומר, אם עושים מסיבות חנוכה לקרב רחוקים, זה כמעט כל הרשם, זה סוד ההצלחה שלו, שהוא הקריב את חייו בשביל לזכות את הציבור. כן, פעם ברצים, חבדיקים מדליקים בלי ברכה, כל הם מדליקים זה בכיכרות וזה בלי ברכה. ודאי שם בלי ברכה, בלי ברכה. אבל מה שזה בסיבה חנוכה, בן אדם מדליק פעם, הוא פעם שנייה אומר אותו ברכה. ודאי, כמו שבן אדם שהדליק בבית מדליק עוד הפעם בבית הכנסת, בלי ברכה. ודאי, זה לא שייך אחד השני. בבית הכנסת היום מדליקים, גבאי מדליק. גם בבית. עם ברכה? ודאי. בבית הכנסת. כן, אפילו ביום שישי. חכו אומר לך שאתה שנייה בבית? ביום שישי הוא מדליק, כן, וגם הפוך. ביום שישי מדליקים בבית קודם, ובאים לבית הכנסת, מדליקים עוד הפעם בברכה, פשוט בית הכנסת. אנחנו רואים פה, לא, אני פה רציתי להראות את דמותו של הרב עובדיה. כמה יקר לו התורה וכמה יקר לו זיכוי הרבים. לכן הוא פסק, זאת אומרת, משמיים כך מסורים שיפסוק את ההלכות האלה, בגלל שזה המהות שלו. זה היה המהות שלו. שני דברים, להכיר את לימוד התורה ולזכות את הרבים. אז לכן, לגבי השיעור, הבאתי כאן שתי הלכות שרק הוא כמעט פסק ככה. אבל פה בפה מלא הוא אומר לברך, גם במסיבות חנוכה שמקרבים, רק הוא אומר, מוסיף, לכתחילה שיתפללו מהר שם, שזה יהיה כמו בית הכנסת. הרבנים שלנו אומרים, תפילה חד פעמי זה לא כלום. בית הכנסת, ויש שם שזה יהיה בית הכנסת קבוע, אבל לא, יש כל מיני תנאים לבית הכנסת. אצלנו, ספר תורה, ספר תורה. לא, ספר תורה, מניין קבוע, משהו כזה. כמה קביעות, אבל להגיד שבמסיבות חנוכה זה, הוא מצא את הרבי יום זילבר, שהולך איתו. זאת אומרת, אצלו היה יקר מאוד, פרסום הניסה, מה פירוש פרסום הניסה? לקרב יהודים להביא משהו בשמיים. אז משמיים ככה הכניסו בראשו, שזה כך צריך לפסוק את ההלכה. שתי הלכות מעניינות שאלה חיים. הוא מבין את הברכה עם שם השם, ואני לא... זיקוי הרבים, אף פעם שעשה, הוא להפך, על אלה של ראש חידש, או על נשים שברכות על עולב, הוא יצא באיזשהו להבה נגד. כי זה מנהג, ועל מנהג הספרדים לא ברכים, כמו מרן. פה, הפוך, בגלל זיקוי הרבים, הוא מחפש כל מיני הסברים, הוא מוצא איזה הסבר, אני לא אכנס כאן בהסבר שלו, אני רציתי פה להראות מה היה, למה אני מזכיר את הדברים האלה, כי כואב לי מאוד עכשיו הפילוג בש"ס. פילוג בש"ס, מה שרבדיה עבד כל כך לחזק את זה, אמנם הרב שך בנה את ש"ס, אבל מי פיתח את ש"ס, שזה הפך להיות תנועה עממית שקרבה כל כך הרבה יהודים לביא משהו בשמיים, זה היה הרב עובדיה. שניים עשו את זה, הרב שך התחיל והרב עובדיה המשיך, פיתח את זה. אסור לפרק את זה, זה כואב לי מאוד הפילוג הזה, כי לדעתי שניהם לא יעברו את אחוז החסימה. זאת אומרת, כל ש"ס נמחקת. כל העבודה הגדולה שעשו עלולה להיות בסכנה. מה אומר לא להפסיק שיעור תורה? אומר, ולהדליק נרות אחר כך. אם הם לא יחזרו לשיעור אחרי הדלקת הנרות, שימשיכו את השיעור ורק אחר כך יפה לדליק נרות. אבל לא לקבוע אולי שיעור בהתחלה באותו זמן. לא, היא אומר שיעור קבוע שיש כל יום אחרי מאירים, לא לבטל אותו. מתי ספרדים מדליקים? בכוכבים? כן, יש חמש. אבל אם יש להם שיעור קבוע, להמשיך את השיעור, גם בחנוכה להמשיך את השיעור הקבוע ולא ללכת הביתה. טוב. זה הכל הולך לאותו כיוון, לזכות את הרבים.
זה מה שרציתי שכאן, למה אני כעת לומד הרבה את חזון עובדיה ורוצה לפרסם גם לנו לאשכנזים, כמה לחזק את, את מה שרב עובדיה עשה, ואסור לתת לזה להתפורר. מה שהמחלוקת בש"ס עלולה לעשות נזק עצום למפעל הגדול שהוא עשה, הוא קרה בפרקים מאוד, אז צריכים להמשיך את זה, ולכן אני ממשיך כאן את זה. טוב, אנחנו ניקח עכשיו את הגמרא.